צהריים טובים לכולם. אני רוצה להציג לפניכם, מבחינתנו זה לא טעות. זאת המשוואה החדשה של עולם השירות שלנו. ואם אמרנו משוואה, הסתכלנו קצת על המספרים, וראינו 4,000, ואחר כך 4,000 עובדים, ואז הבנו, בעצם הבנו שהדרך לשירות לקוחות טוב או מצטיין ללקוחות עוברת דרך שירות מצוין לעובדים. אז נעים מאוד, קוראים לי ליאת שטראוס, אני סמנכ"ל בכיר בכלל ביטוח ופיננסים, אני מנהלת את חטיבת השירות והתפעול, ובאתי היום לספר לכם על כמה מהלכים שעשינו בדקות הקרובות, ושסימלו עבורנו את תפיסת השירות החדשה של החברה. אז אמרנו שהבנו שהדרך לשיפור שירות ללקוחות עוברת דרך שירות מעולה לעובדים, ולמה? כי בסוף 4,000 עובדים אחראים לרבע מאוכלוסיית מדינת ישראל. ו-4,000 עובדים אחראים על היקף נכסים מנוהלים של כמעט 200 מיליארד שקל. ולכן 4,000 עובדים צריכים לקבל את השירות הכי טוב כדי לתת שירות הכי טוב ללקוחות שלנו. אז למה המשוואה החדשה שלנו הובילה? עלייה בכל מדדי השירות. עלייה של כמעט 20% בתפוקה שעתית. ושיפור של SLA וצמלול מלאי. עלייה בוותק נציג וצמצום אחוזי תחלופה. ציונים גבוהים במדדי שירות, ירידה באחוז תחלופה של עובדים, ציונים גבוהים ומשתפרים בסקר שירות פנים ארגוני, הובלה במדדי שילוב פקידים דיגיטליים, סקרי NPS של העובדים בציונים שבעיניי אין להם אך ורע בארגונים שאני מכירה, וציונים NPS מטורפים של החוקות אסטרטגיים שלנו. אני רוצה להגיד מה עשינו, כי זה לא משהו מאוד מאוד דרמטי. בגדול שאלנו את העובדים מה מפריע להם. ישבנו בשולחנות עגולים, שלחנו סקרים אנונימיים וסקרים שלא אנונימיים, ותחקרנו ושאלנו מה מפריע לכם, וקיבלנו תשובות. קיבלנו תשובה של הסיוט של להיות בפקקים בדרך לעבודה בבוקר ולבלות כמה שעות כל יום בדרך לעבודה. קיבלנו סיבה שמדברת על כל התהליכי העבודה המורכבים, על חברה עם הרבה מאוד ניהול מטריציוני, מיליון מנהלים, ותהליכים שלא מצליחים להביא מי אחראי על מה. דיברנו על טכנולוגיות תומכות, או טכנולוגיות שאמורות להיות תומכות, אבל בפועל שום דבר לא תומך, אלא כלים מאוד מאוד מיושנים ברמת הטכנולוגיה, ובסוף הבנו שהעובדים שלנו מחפשים להתרגש, שאנחנו צריכים לגעת בהם במקום הכי אישי, שצריך לתת סמכויות אמיתיות ולהחזיר את האחריות להצלחת החברה לעובדים. ובסוף זה לא סיסמאות, הכי חשוב לעובדים שלנו להיות משמעותיים. אז בעצם המשוואה הזאת היא כבר לא רלוונטי, וזו המשוואה החדשה שלנו, והמשוואה הזאת היא בעצם טובה לעובדים שלנו וללקוחות ולארגון. וגילינו, כשמדדנו את כל המדדים האלה, שיש לנו אין ספור נעלמים, בתחומים המקצועיים, בתחומי הרווחה, בתחומים האישיים. לקחנו את כל הרעיונות שעלו מהשטח, היו למעלה מ-90 רעיונות, מיפינו אותן במטריציה של קלות היישום ומידת ההשפעה על המוטיבציה של העובד ועל תחושת הסיפוק, ויצאנו לדרך. בנינו מהלכים שהם גם קוויק ווינס, אבל לידם עשינו מהלכים שהם משנה מציאות לטווח הארוך. אז ברשותכם, כמה מהמהלכים שעשינו. הדבר הראשון, הבנו שהעובדים שלנו מקבלים שירות בתוך החברה, משכר, ממשאבי אנוש, מכספים, מהרבה מאוד יחידות. חיפשנו ומצאנו מערכת ניטור, אנחנו מנטרים כרגע 1,500 שלוחות בתוך הארגון שנותנות שירות פנימי לעובדים שלנו. אתם יכולים לראות את תחילת המדידה, כשלא הייתה מערכת, היינו בסביבות 57% מענה, אני אומרת, לעובדים בתוך הארגון, ואנחנו כבר לאורך 4 שנים על רף גבוה, המדדים האלה מפורסמים ברמה חודשית, כי השקיפות היא חלק מאוד מאוד מרכזי בשמירה על רמת השירות הזאת. כל עובד, בכל דרג, לכל תפקיד שמגיע, ביום הראשון שלו בחברה עובר סדנת שירות. זה חלק מה-DNA הארגוני, זה יוצר לייצר שפה, ואנחנו מקפידים על זה בצורה מאוד מאוד קשיחה. לצד זה יש לנו עולם של מדדי שירות, יש לנו חוברת מדדים שמפורסמת ברמת חודשית של למעלה מ-500 מדדים, שוב, מפורסמים ושקופים לכולם. מדדי השירות הם חלק מאוד מאוד משמעותי בתגמול של כל הדרג הניהולי בחברה, מרמת מנהל צוות ועד למשנה למנכ״ל. בנינו עולם, החטיבה שאני מנהלת, אמרתי, שירות ותפעול, בעולמות של מוקדים, כל העולם של מודלי תגמול הם מאוד מאוד מקובלים כבר הרבה שנים. בעולמות של תפעול, לפחות בכלל ביטוח, קצת פחות. בנינו מודל תגמול שמודד 2 פרמטרים, ויתרנו במודע על פרמטרים אחרים. אנחנו מודדים NPS ותפוקות, ומחברים גם את עובדי התפעול לתוך המדדים השירותיים שלנו,
אז יש לנו כרגע 1,000 עובדים שמתוגמלים. ברמת התפוקות זה עלה לנו כמעט 30% את התפוקות, ולכן גם היעילות התפעולית והכלכלית של המהלך הזה הוכרזה בהצלחה מאוד מאוד מרובה. אנחנו שומרים לצד כל הזמן דיון על מדדים קשיחים, שומרים על איזון עם אווירת עבודה, שמעודדת כמובן התפתחות. זה אומר שיש לנו אקדמיה לחונכים ותוכניות אופק ניהולי, קורסי ניהול, העשרות, עשרות בעולם הביטוח וחוץ מעולם הביטוח, וכל הזמן מקפידים על האיזון בין לבין. אנחנו חברה עם ועד עובדים, אני לא יודעת כמה כאן יש ועד עובדים, ועולם של התמה של מצוינות ותפיסה היא קצת קשה. אם נמנע מהקלישה, רק נגיד שאנחנו ביחד עם ועד העובדים הצלחנו להטמיע תפיסה שמי שלא מצוין הוא לא חלק מהחטיבה. וזה אומר שאנחנו פעם בחודש או פעם בחודשיים נפגשים עם העשירונים הנמוכים, מתחילים תהליך שיפור ביצועים ונפרדים מעובדים שלא עומדים בסטנדרט שהגדרנו. אנחנו כל הזמן מטייבים את כוח האדם כדי לוודא שהדבר הזה קורה. אמרנו, השירות עובר לאורכו ולרוחבו של הארגון, אז כמובן שהקמנו גם צוות שמדבר על מחוברות ארגונית, שמחבר את העובדים שלנו למטרה ולזקק את הערך של חברת ביטוח, מחפשים את הטוב, מספרים סיפורים טובים ויחצנים אותם החוצה, אומרים תודה ומוקירים, מאוד מאוד חשוב. אנחנו, יש לנו הוקרות על בסיס שבועי ועל בסיס חודשי ועל בסיס רבעוני, על סמך מדדים קשיחים. יש לנו תחרות, 30 עובדים מהחברה טסים לחול פעם בשנה, על מדדי שירות, מקפידים ומוקירים את זה כל הזמן. זה אני חושבת השקף הכי משמעותי מהכל. החזרנו את האחריות לעובדים, אבל לא כסיסמה. זה אומר שנתנו כלים, ויותר מכלים נתנו גיבוי מלא לעובדים שלנו, לטעות ולנהל לעצמם את הזמן ואת המשימות. ובעולם האחריות לעובדים שינינו כל מיני תהליכי בקרה, חתימות שניות, מדרגי סמכויות. התאמנו את כל התהליכים שלנו לעולם הזה שהעובדים יכולים לסגור מעגל טיפול כל איפה שהם יושבים. אנחנו נותנים להם גיבוי מלא ואמון מוחלט בעשייה שלהם. דיגיטליים בתוך הבית, אי אפשר לדבר על דיגיטציה רק במדדים חיצוניים כמובן. אז יש לנו עולם של וואטסאפים, פורטלים מתקדמים, מערכות לניהול ידע, תפסים דיגיטליים לעובדים, אבל משקיעים בזה גם בתוך הבית. בעולם מדד האנרגיה, בכלל בעולמות של שירות, שנים אנחנו מודדים סקרי שביעות רצון של לקוחות ושל ושל סקרי שירות בממשקים בתוך הארגון. אז אנחנו, יש לנו מדד האנרגיה, פעם ברבעון אנחנו שואלים את העובדים שלנו איך הם מרגישים ומה המוטיבציה שלהם וכמה הם מרגישים שהחברה משקיעה בהם. זה חלק מסט המדדים שגם המנהלים נמדדים אליהם, הם גם משוקפים אליהם. בסוף חשוב לנו שהעובדים וגם המנהלים יבינו שזה מה שחשוב לנו, וכל מה שמודדים, מבקרים ומפרסמים זה מה שחשוב. אז עכשיו דיברתי ברצף על מגוון דברים שעשינו שקשורים יותר לבניית תשתיות, אבל בסוף זה הדבר האמיתי. אמרנו שאנחנו מחפשים מהלך שמשנה מקציות, וזה המהלך שלנו. יצרנו שובר שוויון. זה אומר ש... למדנו, הקושי פה אגב הוא לא טכנולוגי, עברנו ועדות טכנולוגיה והבטחת מידע והתאמנו את כל מה שצריך כדי לעבוד מהבית לעובדים, אבל הקושי אמיתי בעבודה מהבית הוא קושי ניהולי ואיך מנהלים את התהליך. בעצם עברנו סט של אישורים מכל הרגולציה ודירקטוריונים כדי לתת לעובדים שלנו לעבוד מהבית, וזה אומר שהעובדים בכלל ביטוח יום בשבוע לא מגיעים לחברה, זה עובדי בעיקר בק אופיס ולא טלפונים, והם פשוט מתחברים מהבית, ואנחנו חוסכים להם את הפקקים ואת זמן הנסיעה, ומקבלים תמונות בוואטסאפ איזה כיף להם עם הקפה והפיג'אמה ואיך הם עובדים. וזה מתאפשר רק אחרי שמייצרים תרבות של אמון. כי וואנס יש תרבות של אמון, אנחנו סומכים על העובדים שהתחברו, הם מנהלים לעצמם את ההפסקות, הם מנהלים לעצמם את התפוקות ואיך שהם עובדים. יש לנו יכולות טכנולוגיות למדוד כמה שעות עבודה מהם עובדים, אבל בהחלטה אסטרטגית החלטנו שאנחנו לא בודקים, הם מדווחים לעצמם את השעות, ולפי זה הם מתוגמלים, לפי זה הם נמדדים, הכל שקוף לגמרי. אז המהלך הזה הוא מבחינתנו מאוד מאוד משמעותי, גם ברמת האמון שאנחנו נותנים לעובדים, אבל גם ברמת העשייה האמיתית. בסוף מתחברים, עובדים מהבית, יש לנו כמה מאות עובדים כרגע, זה פיילוט שנבחן עכשיו עם קבוצת מחקר בינלאומית של דן אריאלי, שבאים ללמוד איתנו מה ההשפעה של זה, שביעות רצון ומוטיבציה של עובדים. ומבחינתנו הוא הצלחה אדירה, שביעות רצון מטורפת של 9.5 מכל העובדים שמשתתפים בפיילוט, 12% עלייה בתפוקה, בלי קשר לעלייה תפעולית עוד קודם, בימים שהם בבית ובמהלך כל החודש כדי לוודא שלא עושים לנו איזונים,
NPS של מי שנמצא שם 87%, זה כאילו הצלחה מטורפת. אז מבחינתנו זה היווה את האיזון, זה היווה את האיזון בין כל מה שקשור למדדים טיפוליים ולעבודה מהבית. המשמעותי שלנו שהפכנו את כל העובדים למשמעותיים ולשותפים בתהליך הזה. ובסוף יש פה ווין ווין לחברה, אחד לעובדים עם ציון 9.45 בסקר עמדות. ברמת הלקוחות יש לנו גידול של 80% ב-NPS במהלך קבוע ומתמשך, אבל זה התוצר שלו, וברמת הארגון הצלחנו לעלות ב-26% בכמות המוצרים ללקוח בתוך החברה. והשורה התחתונה מבחינתנו היא שבסוף יש לנו למעלה מ-4,000 עובדים משמעותיים שמובילים 2 מיליון הזדמנויות לבנות חברה מצליחה יותר, רווחית יותר, שירותית יותר ומרגשת יותר. תודה רבה.